אני לא חושב שזה מחזמר, אני חושב שזה אופרה שהיא מולטימדיה. חוויה מאוד ייחודית ומאוד מרגשת. אני לא ראיתי שכמותה ולא השתתפתי בדבר מהסוג הזה מעולם. אופרה, מחול, מולטימדיה. זה פרויקט שמשלב הכל, זה שילוב מנצח. זה בעצם אחד מהסיפורים הציוניים ביותר שקיימים. זה מחבר אותי לשורשים, אני מוצאת עצמי באמת חושבת איך עד היום לא עשינו את זה. פרויקט שהוא בעצם מחול בעיקרו, זאת אומרת, מה שקורה על הבמה זה חבר'ה בני 16-18 שרוקדים. זה שהם עולים על הבמה, הם גורמים לבני נוער אחרים, בטח החברים שלהם, להגיע ולראות את המופע, ועל ידי זה לקבל שיעור היסטוריה, בלי שבכלל התכוונו לה.